אוקיי, אז אנחנו רוצים לפתור את התרגילים האלה שפה, נקרא להם א', ב' וג', ושוב תודה לשי קרמון על התרגילים. לפני כן אולי נזכיר את משפטי הרציפות. אם f פונקציה רציפה בקטע סגור, אז היא מקבלת מינימום ומקסימום בקטע הזה. מה זה אומר? אז אנחנו במשפט קודם כל ביירשטרס. אז מה זה אומר בכלל ש-f רציפה בקטע סגור? מבחינה אינטואיטיבית, את ההגדרה אנחנו ראינו, זה אומר שאפשר לצייר את f בלי להרים את היד מהדף, באותו קטע שמדברים עליו, AB. אז מה אומר המשפט? שאם הפונקציה היא רציפה, נראה רק שאנחנו באמת מקליטים, אז אם הפונקציה, שאני לא מדברת סתם, אז אם הפונקציה היא רציפה, היא בקטע הזה, אם אפשר לצייר אותה בלי להרים את היד מהדף, אז היא מקבלת מינימום נקודה גבוהה ביותר ונקודה נמוכה ביותר בקטע. זה נראה אולי מובן מאליו, ברור שיש איפשהו נקודה הכי גבוהה ונקודה הכי נמוכה. אבל שימו לב, כן, במקרה הזה, הפונקציה תהיה, המינימום והמקסימום יהיו, נניח זאת תהיה נקודה מקסימלית, אחת מנקודות הקצה היא נקודה מקסימלית, כן, נניח הנקודה הזאת, ונקודה מינימלית תתקבל נקודה מינימלית, האמת שגם תתקבל בקצה הזה, אבל אם למשל הפונקציה הייתה, נניח בוא נתקן אותה קצת, כדי שתראו שזה כמובן לא חייב להתקבל בקצה הנקודות האלה, אז אם הפונקציה הייתה מתנהגת ככה, כן, אם היא הייתה מתנהגת ככה למשל, אז נקודה מינימלית הייתה מתקבלת דווקא באמצע הקטע. כן, נניח פה. אבל זה, שוב, זה, שני התנאים האלה הם חשובים, גם שמדובר בקטע סגור וגם שהפונקציה היא רציפה. למה? כי בואו ניקח למשל פונקציה אחרת. נניח שהייתי מסתכלת על הפונקציה 1 חלקי z. הנה הפונקציה 1 חלקי x, ונניח שאני מסתכלת עליה בקטע הפתוח AB, שימו לב שבקטע הפתוח הזה לפונקציה אין מקסימום. לא משנה, אני כמובן ככל שאני הולכת שמאלה הפונקציה גדלה, אבל כל נקודה בקטע הפתוח AB שאני אקח, קיימת נקודה שמאלית ממנה בקטע שעליו הפונקציה מקבלת ערך, שעליה הפונקציה מקבלת ערך יותר גבוה. שימו לב, הפונקציה מוגדרת בקטע הפתוח AB, היא גם רציפה בקטע הזה, כי הבעיה היא בנקודה 0 ונקודה 0 לא נמצאת בקטע, אבל היא לא מקבלת, אין לפונקציה הזאת מקסימום בקטע הפתוח AB. כל נקודה שאני אקח, הפונקציה עליה היא לא מקסימלית. לכן המשפט הזה הוא לא מובן מאליו, והוא נכון רק כאשר הקטע המדובר הוא קטע סגור. זה משפט ויירשטרס. משפט ערך הביניים אומר גם משהו שהוא לדעתי די אינטואיטיבי. אז בואו נמחק רגע, כדי שנוכל לראות שוב את המשפטים, ונדבר על ערך הביניים. אז משפט ערך הביניים אומר שאם פונקציה היא רציפה בקטע סגור, ומה זה אומר ש-fa כפול fb קטן מ-0? זה אומר שעל אחת מהנקודות היא חיובית, אז על השנייה היא שלילית, או שעל a היא חיובית ועל b היא שלילית, או להפך. אז אם פונקציה היא רציפה בקטע סגור, ובאחד מהקצוות של הקטע היא שלילית, ובשני היא חיובית, כן, לא חייבת ללכת משלילי לחיובי, היא יכולה, כן, זאת אומרת, היא הולכת משלילי לחיובי, אבל לא בהכרח בצורה חד-חד ערכית. בכל אופן, אם על אחת מהנקודות היא שלילית ועל השנייה היא חיובית, מדובר לא על a, אלא על f של a, אז
איפשהו חייבת להיות לפחות נקודה אחת בין A ל-B שעליה הפונקציה מתאפסת. למה? כי אם אנחנו עוברים מערך שלילי לערך חיובי על ידי פונקציה רציפה, כלומר בלי להרים את היד מהדף, אז מתישהו בדרך מהחיובי לשלילי נהיה חייבים לעבור לפחות פעם אחת בנקודה 0. לכן קיימת נקודה C, כך ש-F של C שווה ל-0, במקרה הזה יש לנו כמה נקודות כאלה. למשל, זאת יכולה להיות נקודה C, זאת או זאת. משפט ערך הביניים המוכלל אומר יותר מזה, שאם F מקבלת איזשהו, כמובן F מקבלת איזשהו ערך בנקודה A ואיזשהו ערך בנקודה B, אז בגלל ש-F רציפה, כל ערך בין F של A ל-F של B, כן, זאת F של A, וזאת F של B, וכל ערך בין F של A ל-F של B חייב להתקבל, כי אנחנו הולכים בצורה רציפה מגובה אחד לגובה אחר, אז כל ערך באמצע חייב היה להתקבל לפחות פעם אחת. זה ההסברים האינטואיטיביים, כמובן, זה לא הוכחה, זה לא עומד בשום סדרת של הוכחה, ההוכחות נמצאות בהרצאה. אז בואו נראה כמה תרגילים. הראו שלמשוואה שני טנגנס x שווה x ועוד 1, יש לפחות פתרון אחד בקטע 0 פאי רבע. אז התרגילים האלה, כן, כשמדברים על לפחות פתרון אחד, זה אומר, לפעמים זה יכול לרמז, כמו במקרה הזה, על באמת משפטי הרציפות. כדי להביא את זה לצורה שאפשר להשתמש במשפט הרציפות, אנחנו בדרך כלל מעבירים אגפים, אז בואו נסתכל על פתרון לאלף. אז נסתכל על הפונקציה שני טנגנס x מינוס x מינוס 1. כן, בואו נקרא לה fx. אז f של x שווה לשני טנגנס x מינוס x מינוס 1. זאת פונקציה רציפה, כי היא צירוף לינארי של פונקציות אלמנטריות. אז אם נראה שמתישהו למשל, באחד מהקצוות של הקטע היא שלילית ובשני היא חיובית, שימו לב שאנחנו יכולים גם להגדיר קטע יותר קטן מ-0 פאי רבע, אם נניח נגלה שהיא לא חיובית ב-0 ושלילית בפאי רבע או להפך. אבל בואו נבדוק קודם כל את 0 ואת פאי רבע. אם אנחנו נראה שהפונקציה חיובית על אחת מהנקודות האלה ושלילית על השנייה, זה אומר שבדרך היא חייבת לעבור ב-0, ולכן תהיה קיימת נקודה C, כך ש-F של C שווה 0. אבל אם F של C שווה 0, זה אומר ש-C מקיימת את המשוואה, זה אומר ששני טנגנס C מינוס C מינוס 1 שווה 0, זה יגיד לנו ששני טנגנס C שווה ל-C ועוד 1, כלומר זה יגיד שקיים ש-C הוא פתרון של המשוואה הזאת. אז אם נמצא נקודה C, כמו שהמשפט אומר, C תהווה פתרון של המשוואה הזאת, וזה מה שרוצים שנראה, שיש למשוואה הזאת לפחות פתרון אחד. אז בואו ננסה להשתמש במשפט ערך הביניים. אז בואו נבדוק למה F שווה בנקודה 0, שני טנגנס 0. מינוס 0 מינוס 1 שלילי. למה F שווה בנקודה פאי רבע? אני קודם כל בודק את הקצוות. אז טנגנס של פאי רבע זה 1. פאי רבע בעצמו קטן מ-1. אז אנחנו קוראים 2 מינוס פאי רבע מינוס 1, שזה גדול מ-0. כי פאי רבע קטן מ-1. אז מצאנו באמת שבקצוות, כן, אז f של 0 גדולה מ-0, f של פאי רבע, f של 0 קטנה מ-0, f של פאי רבע גדולה מ-0, אז לפי וכמובן f רציפה, אז לפי משפט ערך הביניים, קיימת נקודה C, כך ש f של c שווה 0, ונקודה זו היא פתרון של המשוואה שני טנגנס x שווה ל-x ועוד 1.